תשימו. טוב, אז הריקוד הבא הוא בעקבות משהו שקרה בעיר נתניה בשנה שעברה. הוזמן, ככה הובא לנתניה לאזור יד לבנים קרון ששימש את הנאצים להרג יהודים בשואה. קרון אותנטי שבאמת לקח יהודים והוביל אותם למסעם האחרון. קרון הזה עכשיו נמצא בנתניה, הוא פתוח למבקרים, ויחד עם הלהקת הנעורים של חמצלות בחרתי את שירת העשבים לייצג את החיבור של האדם לטבע, מאיפה האדם בא ולאן הוא צומח ולאן הוא חוזר. וזהו, שירת העשבים של נעמי שמר. דע לך שכל רואה יש לנו מיוחד משלו. דע לך שכל עשר יש לו שירה מיוחדת משלו. ומשירת העשבים נעשה ניגון של רועה. כמה יפה, כמה יפה ונאה כששומעים השירה שלהם. טוב מאוד להתפלל ביניהם ובשמחה לעבוד את השם. ובשירת העשבים מתמלא הלב ומשתוקק. וכשהלב מן השירה מתמלא ומשתוקק אל ארץ ישראל. אור גדול אזי נמשך והולך מקדושתה של הארץ עליו. ומשירת העשבים נעשה ניגון של הלב. ומשירת העשבים נעשה ניגון של הלב.